יש לי סמיילי על התחת, וואלה אני מסריח, אין לי חברים, בוא נתאבד. אל תסתכלו אליי ככה, אני לא איש עסקים, אין לי שקל במזוודה, אני סתם אפס. הזין שלי קצר ואין לי חברים וכולם אותי שונאים. שחררתי פה גניחה, אני מחכה שיכניסו לי כבר זין לפה. הנה בחור נראה טוב לזיון, אני מטומטם, אני בחור גיי ואין לי חברים, אוהב את הבנים וגם אין לי ביצים. מה לי זין, מה לי זין, מה לי זין, ואני אסתפד בבם בום בום. אין לי חברים אז הדוסים ידידי, משחק אותה סוואג, רוצה להיות מקמנה, משחק את הפדופיל, לא נסד את הבנים. עושה שקיפות צמיחה, מתנשק לי עם בנים, הנה תימניה דוחפת לי עוגה.